אוקיי, ערב טוב חברים. אנחנו נמצאים היום בערב יום ירושלים, והייתי רוצה להגיד כמה מילים בעניין הזה, בנושא של ירושלים, איפה אנחנו עומדים מהבחינה הזאת, וכמה דברים על האופן שבו אנחנו צריכים לתפוס את ירושלים. אז כמו שידוע לכולנו, הדבר שחסר בשלב הנוכחי בירושלים זה שאין לנו בעוונותינו בית מקדש. אנחנו מדברים על זה, על העניין הזה כמעט השכם והערב כאן בקבוצה. והיום הייתי רוצה להגיד כמה מילים על ההיבטים היותר פנימיים של העניין הזה. זאת אומרת, ההיבטים היותר ברובד קצת יותר פנימי של העניין. עכשיו, העניין הוא שבאמת המצב הזה הוא לא חדש. זאת אומרת, הוא לא התחיל מהיום. אנחנו כבר כ-2,000 שנה שהעיר נחרבה. ובניגוד למה שחושבים, העיר לא נחרבה כשבאו הרומאים וכבשו אותה. החורבן התחיל עוד קודם לכן. הוא התחיל בסוף ימי בית שני, לפני שבאו האדומים, לפני שבאו הרומאים, והם התחילו במאבקים פנימיים בתוך העם עצמו. בגמרא זה מנוסח ככה בצורה, במשפט קצר, כן, שירושלים חרבה בגלל שנאת חינם. אבל האמת העמוקה של הדברים היא הרבה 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 יותר מזה. צריך להבין את הלך הרוח שהיה בימי בית שני באותו הזמן, ואת העובדה שבתוך היהדות עצמה היו כמה זרמים ש... בוא נגיד ככה, נאבקו זה בזה. ואת הביטויים שלהם אנחנו מכירים גם בימינו. בגדול, החברה בסוף ימי בית שני, בארץ ישראל, לא הייתה שונה בהרבה מהחברה כמו שאנחנו מכירים אותה היום. היו דתיים, היו חרדים מאוד, והיו חילונים. זה לא סוד. מי שיפתח את כתבי יוסף בן מתתיהו, יראה שבתקופת בית שני, בסוף ימי בית שני, המלך ינאי וגם אחד מבניו, הם היו, בוא נגיד ככה, הם היו סוג של חילונים. הם חגגו, היו עושים משתאות, היו עושים גם דברים שאפילו במונחים שלנו היום הם נחשבים מתירנים. והם היוו חצי מהם, הם היוו בעצם את קבוצת הכוח שבאם. והדתיים היו לא בהכרח הכוח הפוליטי החזק, לא בכך היו הרוב. ומשהו קרה, משהו קרה בתקופה הזאת, שאפשר להגיד שזה אולי האירוע ההיסטורי המכונן, אולי בין הגדולים ביותר שהיו בהיסטוריה. אותה דינמיקה שהייתה בקרב הציבור היהודי בסוף ימי בית שני, הייתה כמו סוג של מפץ גדול, היסטורי, רוחני, שיש לו השלכות עד ימינו אנו. שיש לו אפקט, כמו, ממש כמו מפץ גדול, כמו פיצוץ אטומי רוחני היסטורי, שמקרין לכל אורך ההיסטוריה קדימה ואחורה. ורוב האנשים לא נותנים את דעתם על התקופה הזאת בכלל. חושבים שהתקופה הדרמטית היא כיבוש ירושלים על ידי הרומאים. ולא מבינים שבעצם
כיבוש ירושלים הוא כבר למעשה עניין מוגמר. עניין מוגמר ש, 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 שכבר, הוא כבר רק תוצאה של התהליך הזה. הוא תוצאה של התהליך של המתחים הפנימיים שהיו בימי בית שני בתוך, בתוך העם, והתפוצצו. פשוט זה, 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 זה מתחים פנימיים שהובילו לצונמי ההיסטורי הזה, שנמשך עד היום. עכשיו, למה אני אומר שזה מפץ גדול, היסטורי, רוחני, שמשליך עד ימינו אנו? כי בעצם מאותו קרע ומאותם שוק וייבס, כמו גלי הלם, שנוצרו מהאירועים באותם ימים, בעצם נולדו שתי הדתות שאנחנו מתמודדים איתם בימינו, ויתכן לומר, אנחנו כמובן אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה, אבל ייתכן מאוד לומר שאם השבירה הזאת לא הייתה מתרחשת אז באותה נקודת זמן, לא היו היום דתות כמו הנצרות והאסלאם כפי שאנחנו מכירים אותם היום. זה ייתכן מאוד לשאר כך. כי בעצם מי שיסתכל למשל בכתבים של הרב הירשנזון, הוא יראה שהרב הירשנזון טוען שמקורה של הנצרות בכלל לא באותו האיש ישו, שככל הנראה לא היה קיים, ככל הנראה לא היה קיים, אלא בכתות איזוטריות בתוך עם ישראל, שבמקורן החזיקו באיזה שהן תורות סוד כאלה ואחרות שמהן צמחה הנצרות. ובמקורן אותם נוסחאות שהיו להם ביחס למה שאחר כך התרקם להיות צליבה של JC ודברים מהסוג הזה, היו במקור נוסחאות קבליות. היו במקור נוסחאות שנגעו לקבלה. הוא נותן דוגמה, הוא נותן דוגמה למדרש מפורש בנוגע למלאך מתת, של מאוחר יותר התפתח להיות אותה מיתוס נוצרי שנוגע לאמונה הנוצרית. וזאת אומרת שכל הדברים הללו שצמחו אחר כך להיות, סביבם צמחה אותה כת נוצרית ש, ש, שממנה התפתחה הנצרות כדת גלובלית, כנראה מקורם בעם ישראל. וכן, זה לא כנראה, זה ודאי מקורם בעם ישראל. ובמקורם לא היו קשורים בכלל ל-JC, אלא מדובר במדרשים שהיו כתות מסוימות, שהיה להם איזשהם פירושים קבליים על העניינים, ומאוחר יותר התפתחו, כמו סוג של טלפון שבור, למה שאנחנו מכירים כאן נצרות. זאת אומרת, בוא נחדד את הנקודה. בימי בית שני, בימי בית שני, היו זרמים מתחת לפני השטח בעולם היהודי. זרמים מתחת לפני השטח בעולם היהודי, שמעבר לענייני הנגלה וההלכה והתורה של הפשט, שהייתה כנראה ידועה, ידועה לכל, היו כתות וזרמים שהיו להם איזשהם תורות סוד. והזרמים האלה היו מתחת לפני השטח, וגם נאבקו ביניהם בצורות כאלה ואחרות, בימים ההם. ומה שככל הנראה קרה, זה שהדברים זלגו למקומות שהם לא היו אמורים לזלוג. זאת אומרת, משהו התעוות. משהו התעוות בדרך, וכן, כמו שיש אלמנטים,
נדירים בעולם, אלמנטים שהם לא אמורים להיות זרוקים בקרן זווית. הדברים כנראה יצאו מכלל שליטה, ונוצר איזשהו שבר מאוד עמוק בציבור באותו הזמן, וזה מרומז, הדברים האלה מרומזים ברמזים דקים מאוד בגמרא, בעניינים של מה שמכונה המלחמות של מלך ינאי, המלחמה שלו נגד הפרושים, אחר כך סיפורים ואגדות מסוימים על התקופה שאחרי זה. אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה יותר מדי, אבל להסביר שככל הנראה אותו קרע בעם שאחר כך הוביל בעצם לחורבן בית שני, נסוב סביב העובדה שאלמנטים מסוימים של תורת ישראל, האלמנטים היותר פנימיים של תורת ישראל, זלגו למקומות שהם לא היו אומרים להגיע אליהם, בידי כנראה גורמים לא ראויים, ומשם נוצר ממש כמו מין שוק וייב עצום שמשליך עד ימינו אנו. הדברים זלגו, אדום נכנסו לארץ, התחילו מלכי האדומים, ומשם דברים הגיעו לרומא ונוצרה הנצרות. עד ימינו בעצם הגלות שאנחנו חווים אותה כעם ישראל, ובמיוחד עובדת חוסר הריבונות שלנו בירושלים, נובעת מהעובדה שהכת הנוצרית השתלטה על המקום. השתלטה על המקום, ויחד איתם גם אחר כך התפתח האסלאם. זה דורש, כמובן, אנחנו מדברים כאן בקיצור נמרץ על אלפי שנות היסטוריה, על 2000 שנות היסטוריה, זה נושאים שצריך לדבר עליהם שעות. אבל אנחנו מתמודדים עם חוסר עצמאות בירושלים בגלל ההשפעה של הכת הנוצרית בימינו אנו על המקום. המחסום הזה, הממסד הזה, הממסד הנוצרי בעצם נוצר באותו שבר שהיה בימי בית שני. הדרך היחידה שאנחנו נוכל לתקן את הדבר הזה באמת ולפתור אותו יהיה על ידי התמודדות אמיתית ובירור מעמיק בשורש הדברים, מאיפה הגיע ואיך נוצרה הדבר הזה, ורק אז יהיה לנו שלום. רק אז יהיה לנו שלום. עכשיו, כמובן כמה תחנות בדרך, בדרך השתלטות הנצרות, רומא וכולי על ירושלים, זה כמובן חורבן הבית, מניעת יהודים מלחיות בירושלים למשך תקופה ארוכה, הדרת יהודים מהר הבית, מה שהיה במשך רוב שנות ההיסטוריה מהגלות, ובפרט גם היום שאנחנו חווים את זה. דרך אגב, אל תטעו ולחשוב שמי שעומד מאחורי הדרת היהודים מהר הבית זה רק הוואקף הירדני. הם עושים רצונם של הוותיקן, שלא תחשבו לרגע שנייה אחרת. וכשרומא בעצם לקחה על עצמה את אותה דוקטרינה נוצרית, בעצם החלה השתלטות תודעתית נדלנית על ירושלים, והוקמו מקומות סוג של פבריקציה היסטורית כמו כנסיית הקבר, דבר שאין לו שום שחר בעולם שלכנסייה הזאת יש איזושהי תוקף היסטורי, ועוד דברים כמו דבר שציינו גם לפני כמה ימים בעניין של אחר כך מאוחר יותר זיהוי של קבר דוד בניגוד לפשט התנ״ך וכו' וכו'. בקיצור, אין לנו עצמאות כרגע בירושלים. נכון שהיה כיבוש ירושלים הגשמי, זאת אומרת, נכון, צה"ל כבש ירושלים במלחמת ששת הימים,
אבל אפילו בפועל איננו רואות שאין לנו שם עצמאות מלאה. וחוסר העצמאות המלאה הזאת נובע מהעובדה שמי שמנהלים ומי שלקחו לעצמם לנהל את העניינים, זה גורמים שאין להם שום בקיאות בנושאים הללו. גם בעניין הרבנות, שפשוט אין להם שום בקיאות בנושאים הללו, רבנות, הממסד הרבני על כל גווניו, אני מתכוון גם הממסד החרדי, גם הממסד הרבני של מדינת ישראל, גם האדמו"רים למיניהם וכו', שלא יודעים את כל התמונה המלאה. וגם שלא לדבר על ממשלת ישראל. ממשלת ישראל שבכוונת מכוון, ממש בכוונת תחילה, זה אנשים שאין להם שום הכשרה ושום את הידע ההיסטורי בכלל בשביל לדון בשאלות הללו. שלא לדבר על הידע ביהדות והידע היהודי שאמור להיות סביב הדברים הללו, בשביל לייצג אותנו נאמנה בנושאים הללו. עכשיו, ברגע שמבינים שבשורש כל הדברים עומדת הכת הנוצרית וגם האסלאם אחר כך כפועל יוצא של, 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 של חוסר האיזון האנושי שנוצר, שבעצם כל התכלית שלה, כל המהות שלה זה לקחת חלקים, פיסות מתורת ישראל, מה שהם חשבו שהם יכולים להוציא, קליפות, ולמכור אותם לכלל העולם. זה המהות של הנצרות. ושהפיסות הללו מבוססות על חלקים ופיסות, פיסי פיסות, של דברים שלפני 2000 שנה הצליחו להוציא מתורת הסוד היהודית, מפנימיות התורה. ועל הדבר הזה בנו דת שלמה, ודת של שקר. אנחנו צריכים להבין שבפנימיות הדברים, הדרך לעצמאות בארץ ישראל, והדרך לעצמאות בירושלים, היא לפתור את העניין הזה. ובמקום במקום מה שכרגע שולט בכיפה, התחליף הזה, לדעת האמת, צריך להיות מוחלף בדבר אמיתי. ולא רק עבורנו, אלא עבור כל באי עולם. אין שום סיבה שבזמן המודרני שלנו, אנחנו כיהודים לא נפתח את הפה, ונגיד את האמת כפי שהיא. וזה שתורת ישראל לא מיועדת רק לעם ישראל, בעיקרה. אלא שיש היבטים של התורה שנוגעים לכולם. וזה מה שהיה אמור להיות מלכתחילה, זה הדבר שנקרא תיקון עולם. נכון, התורה והמצוות, התרי"ג מצוות, נוגעים רק ליהודים. אבל המסר של התורה, בלי פילטרים ובלי נצרות ובלי אסלאם, ובלי שבע מצוות בני נוח וכל הדיבורים הללו, זה לא קשור לעניין, מדובר על פנימיות הדברים. זו הדת שנוגעת לכל באי עולם, ולה זכות הבכורה. וברגע שעם ישראל יקום על הרגליים ויאמר את הדברים האלה, כל הרישה כענן תכלה. אין ולא יהיה שום פתחון פה. ואת התיקון הזה, זה מה שרצה בעל הסולם, וזה מה שכתוב בכתביו, וזה נקרא ביאת אליהו, רבותיי. זה נקרא ביאת אליהו. התיקון של פתיחת שערי הפנימיות לכל באי עולם, בדרך מתוקנת, היא זאת שתביא לנו עצמאות בירושלים. והיא זאת שתביא לנו עצמאות ותביא לשחרור מכל הקליפות. להגיד את האמת הזאתי באופן מלא. שהדת היהודית היא דת אחת, דת לכל העולם. והמצוות שייכות רק לעם ישראל. זאת אומרת, עוד תורה ומצוות זה שייך לנו, רק לנו כיהודים. אבל הדת עצמה מיועדת לכולם, ואת הפנימיות הזאת היא המתוקנת, אחרי 2000 שנה, זה מה שבנה בעל הסולם. ואת הדבר הזה חייבים להבין. תורת הסולם היא ביאת אליהו. והיא התיקון לכל ה-2000 שנות היסטוריה האלה, 2000 שנות גלות, תיקון מלא להכל. וזה יתקן ויעביר את כל הכתות הללו מהעולם. ובעל הסולם גם כותב את זה במפורש. במכתב לאחד מהתלמידים שלו הוא כותב,
שאם ילמדו את פנימיות התורה באמת, יכירו ויבינו את ההבדל בין תורת ישראל לנצרות. ומזה כולם חוששים. ומזה כולם מפחדים. אבל אין מה לפחד, רבותיי. וגם הרמב״ם כתב מזה. הוא כתב שלעתיד לבוא כשתוכר, הרמב״ם לא כתב מפנימיות התורה. אבל הוא כתב את זה בפירוש, באחת האגרות. שהנצרות והאסלאם באחרית הימים יוכר מתוכן את ההבדל בין תורת ישראל האמיתית ופנימיות התורה האמיתית לבין שתי הכתות הללו. רק צריך לפתוח את הפה ולדבר. כל מי שלומד את תורת הסולם יודע את הדברים האלה. אבל היום, עם האפשרויות שיש לנו היום שלא היו מעולם, לדבר ולהגיד את הדברים הללו בפומבי, זה לא היה לזה, אין לזה תקדים. אנחנו חייבים להבין על מה אנחנו מדברים פה. אבל אותה חייבים להבין את הקשר הישיר בין לימוד פנימיות התורה לעצמאות ישראל. ולפתרון כל הבעיות שאנחנו מתמודדים איתם פה. אז חברים, שיהיה ערב טוב והמשך ערב נעים. להתראות.